אז מה קורה בקבוקים? כאן נועם היותר חדש, והיום בסרטון אני הולך להראות לכם משחק סודי של ברול סטארס. אל תשכחו להירשם כמנוי ולעשות לייק לסרטון. ויאללה, בואו נתחיל בסרטון. אני אגמור את המשחק ואני אדע לכם. אני אעזור לכם, יאללה ביי. שנייה חברים, שנייה, יש פה תקלה. זה לא מרשה, אז תראו את הסרטון, כן. מה זה אכפת לכם? רק אם אני אמות, זה מרשה רק אם אני אמות. שנייה, אני אמות, בכוונה. ואז תדעו מעולה, מתי? יאללה ביי. עם באבל לדירוג 20. אני כבר נכנס רואים חברים, נועם שלנו סיים את המשחק ועכשיו הוא עומד להראות לכם את המשחק המטורף הזה. טוב יאללה, בלי הרבה בורים, בואו נראה לכם. כל מה שאתם צריכים לעשות, דבר ראשון זה ללחוץ על 8-ביט 8 פעמים. כשלחצתם עליו הוא נכנס לכם לאתר. אתם לוחצים על הראשון, לוחצים ככה הרבה פעמים עד שזה עובר. זה רק במקרה שהברול סטארס לא מעניין אותך. זה נכנס לכם, בדיוק, זה רק במקרה שהברול סטארס לא מעניין. ועכשיו זה נכנס לכם לתוך משחק כזה של 8-ביט. משחק חללי. לא לשכוח להירשם כמנוי ולעשות לייק לסרטון. טוב, אז כמו שאתם רואים, אתם נכנסים לפה. וזה ה-8-ביט שלנו, שהוא בעצם נכנס לחללית. חללית כזאת. שהוא הופ, אתם צריכים להילחם נגד האש. ובעיגולים, לתוך העיגולים, אני אראה לכם את העיגולים האלה. שנייה, הופה. הנה, העיגולים האלה שנפתחים עכשיו, אסור לכם להיכנס לתוכם. וזה לא קליקבייט, זה לא נראה לכם שזה לא אמיתי, אבל זה אמיתי, אתם יכולים לנסות אפילו. לפני שאתם רוצים לנסות, תצפו בסרטון. טוב חברים, עד כאן סרטון, אם אהבתם תשאירו בלייק, יאללה ביי.